כמראה הבזק. ותכליתן אלא עם קץ, ודברו בהם ברצו ושוב ולמאמרו כסופה ירדופו ולפני כיסוי משתחווים. בזמן שעבר דיברנו על העניין שאף על פי שהפסוק אומר ודברו ברצו ושוב כמראה הבזק, אז פה המשנה מפרידה בשני הדברים, וזה דיברנו שבוע שעבר. עוררו אותו לעניין שכדאי לחזור קצת על בסיס הדברים, בכלל מה לומדים פה ומה מדובר פה, מה העניין פה. הספר יצירה, כל תנועת הקבלה שסביבו, סביב הספר יצירה, זה מדבר על שורשי התורה, שורשי העולם, וכשהרעיון בזה, כשמבינים את הנקודה המרכזית, אז ממילא הכל אמור להתבהר לפי אותו עניין. כל הפסוקים, כל מאמרי חז"ל, אמורים להיות בנויים לפי אותו סוד שכתוב פה בספר. אז אנחנו הרבה פעמים, כמו מה שדיברנו בזמן שעבר, שהתבררה הגמרא בחגיגה, שמדברת על רצו ושוב כמראה הבזק, זה דוגמה שבעצם צריך להבין את הגמרא שם שנראית הפוכה לגמרי, שרש"י אומר שם דברים הפוכים, צריך להבין את זה לפי פה. כלומר, שמבינים את השורש, מבינים את התוצאות, את הענפים. אז כדאי הרבה פעמים לחזור לשורש הבסיסי, אנחנו מחדשים חידושים ומבארים גמרות על פי זה, אבל קצת לחזור לעיקרי הדברים, ובאמת ללמוד את... היום יותר כדאי שנלמד את המשנה עם פירוש הגמרא. לא אגיד שזה פשוט, אבל זה הפשט. זה הפשט. זה נלמד את מה שכתוב בגויין, חידושים תמיד אחרי זה אפשר לחדש. אז פשט המשנה, קודם כל בפנים, 10 ספירות בלימה, זה 10 ספירות המדוברות בכל הספר. צפייתן כמראה הבזק, רואים את זה כמו בזק, שזה כמו הבזק של אור. ותכליתן אין להם קץ. אין סוף, אין תכלית לכל העניין הזה. ודברו בהם ברצו ושוב. הקדוש ברוך הוא הקדוש ברוך הוא מדבר איתם ברצו ושוב, כלומר הולך וחוזר. ולמאמרו כסופה ירדופו, לדבר השם הם כמו סופה רודפים, ולפני כיסוי משתחווים. זה פשט פשוט של הדברים, בלי חידושים, בלי עניינים. אז אנחנו היום יותר רוצים להתרכז בדברי הגרו, פשוט למה שכתוב בגויין. שפה גם הגויין מדבר על מבנה הפרצופים, אז זה גם רווח שיוצא לנו פה לחזור על בסיסי הדברים, שתמיד טוב לחזור על בסיסי הדברים. כלומר שהיום אנחנו לא מתכוונים להגיד חידושים גדולים ולפרש גמרות או פסוקים באופן מיוחד, אלא פשוט מאוד ללמוד מה שהגויין אומר. אומר הגויין, משנה ו' 10 ספירות בלימה צפייתן כמראה הבזק. כל המשנה הזאת היא פירוש על המשנה שלמעלה. על המשנה הקודמת שכתוב שם 10 ספירות, משנה ה' 10 ספירות בלימה, מידתן 10 של אין סוף, עומק ראשית ועומק יחיד, כל העומקים. אדון יחיד כמלך נאמן, מושל בכולם מאוד קודשו עד יד יד. אז המשנה פה מפרשת את המשנה הזו. אומר הגויין, צפייתן כמראה הבזק, הוא פירוש על מה שקראן עומקים. הרי במשנה הקודמת כתוב את 10 העומקים. למה זה נקרא עומקים? פירוש, צפייתן, שאדם צופה להשיגו, כמו הבזק, שאין יכולת לראותו רק ברגע אחד וחוזר לאחור. זה הבזק של אור. כמו שכתוב במשנה ח' בלום פיך מלדבר ולבך מלערער. ואם רץ לבך שוב למקום. אז כלומר זה רק כל ההערות של הקדוש ברוך הוא הולכים בהבזקים. ואמר צפייתן, שצופה הוא דבר שרואה מרחוק. צופה, כן? צופה, כמו יש הרבה פסוקים, צופה זה דבר מרחוק. ולכן הנביאים נקראו צופים שרואים את השם מרחוק, כמו שכתוב מרחוק השם נראה לי. וכן דרשו בגמרא ותצצב אחויסוי מרחוק על שם החוכמה. כתוב ותצצב אחותו מרחוק על שם החוכמה,
והספירות הן כולן בחוכמה, כמו שכתוב לעיל. כל 10 הספירות הן כולן כלולות בספירת החוכמה. הכתר הוא אין. השלב הראשון שיש זה חוכמה. חוכמה נקראת יש. החוכמה מאין תימצא. החוכמה זה הדבר הראשון שנקרא יש. אז החוכמה הזו שנקראת יש, היא בהתחלה כוללת את כל הספירות. אז כתוב, ותיסצב אחויסוי מי רוחויק. אז מרחוק זה, שרואים את זה, השורש מתחיל מהחוכמה. החוכמה, כתוב החוכמה, החוכמה אם תימצא, וכתוב... השם נראה, מרחוק השם נראה. מרחוק השם נראה. נראה. אז כתוב, ותצטב אחותו מרחוק, אז בפשטות הפסוק מדבר אחותו של משה רבינו. אבל אחותו כתוב, אמור לחוכמה אחותיית. אמור לחוכמה אחותיית. אז החוכמה היא אחותו, אמור לחוכמה אחותיית, אז אחותו שזה החוכמה, מרחוק. ותיסצב אחויסוי שהיא החוכמה, מרחוק השם נראה לי. אז מילא כל הנביאים, השורש של הראייה זה מתחיל בספירת החוכמה. כמובן שהנביאים רואים הרבה יותר למטה, הם רואים בספירות הנצחות, אבל מרחוק השם נראה לי. זה גם בחינה של הגדולה והיש. את היש הזה. היש בעיקרון זה כל השלושת המוחים. הטיפה של החוכמה באמת, והשין שכוללת את כל השלושת המוחים. אז זה היש. אז למעשה, צפייתן כמראה הבזק פירושו צפייתן שמורים מרחוק, כמראה הבזק רואים הבזק. ותכליתן אלא עם קץ, אמר, אבל שאי אפשר להשיגה, כי אי אפשר להשיג את זה, אל תחשוב לפי שרחוקים הם ממנו, לכן אי אפשר. לכן אמר, ותכליתן אלא עם קץ, שמה שהתכלית שהם הולכים כל הזמן, אלא עם קץ, זה מגיע לכל מקום, שהם מתייחדים בכל העולמות, עד אין קץ. כמו שאומרים, כשהיינו ילדים היו אומרים, הקדוש ברוך הוא מצד אחד רחוק מכל רחוק, מצד אחד הקדוש ברוך הוא בכל מקום. אז התשובה היא שזה בדיוק כמו שכתוב פה, שני הדברים נכונים. מצד אחד זה רחוק, מצד שני התכליתם אין להם קץ, זה מגיע לכל מקום. הנה, שאין שום דבר פנוי מהם. כמו שכתוב, הנה, דלית הזה פנוי, דלא איס בהווי, אין מקום שאין בו שם הווי. ואמר במשנה שלמעלה שאין להם סוף, ולמעלה, שם כתוב בצפות, מה שכתוב אין להם סוף. מנתן העצה של אין סוף. מה זה אין להם סוף? ולמעלה עד אין סוף ברוך הוא. מתחיל מלמעלה, ואמר כאן ותכליתה אין להם קץ, הוא למטה, כלומר הכי למעלה זה אין להם סוף, ולמטה אין להם קץ. וכן אמרו למעלה עד אין סוף, ולמטה עד אין תכלית. אז אין כאין סוף, זה אין כאין תכלית, אז כתוב ותכליתה אין להם קץ, כלומר תכלית זה החלק הנמוך ביותר. ודברו בהם רצו ושוב. אז מה זה ודברו? הוא חוזר, כלומר הוא מתייחס על מה שאמר אדון יחיד, כתוב במשנה הקודמת, אדון יחיד מושל בכולם ממעון קודשו עד עדי יד. אז כתוב, הוא דברו של מי של אדון יחיד, ודברו בהם ברצו ושוב. ברוך אתה אדוני. עכשיו פה באמת מתחילה סוגיה, עד עכשיו באמת דברים פשוטים יחסית. עכשיו יש סוגיה שנקראת רצו ושוב. מה הסוגיה הפשוטה קודם כל של רצו ושוב? הכלל הוא ככה, רצו ושוב, כל השפע של הקדוש ברוך הוא מגיע לעולם בסדר של רצו ושוב. זה כלל בנוי ופשוט. פעם ראשונה שמעתי מהמשנה הזו, שמעתי מהרב פינקוס את המשנה הזו, וזה מסר לבחורים בעיקר, שכל השפע של הקדוש ברוך הוא הולך תמיד ברצו ושוב. השפע תמיד, מה שנקרא תקופות העלייה, תקופות הירידה, זה סדר, זה הסדר, ככה הקדוש ברוך הוא קבע בעולם, וכמובן, אז צריך להבין מה עבודת השם בזמן העלייה, מה עבודת השם בזמן הירידה. שלא יישברו מזה שהם רואים. שלא יישברו, בדיוק שלא יישברו, כי זה ככה הסדר, חייב להיות, זה מה שכתוב פה. זה רצו ושוב. עכשיו, זה לא תלוי במצב של עם ישראל. לא תלוי במצב של עם ישראל, תמיד זה יהיה ברצו ושוב. תמיד יהיה זמן של עלייה, תמיד יהיה זמן של ירידה. אין עלייה תמידית.
זה לא הולך ככה. יש עלייה, ירידה, דברו בהם ברצו ושוב. זה הספר יצירה, כך נוצר העולם וככה מעריך. אין אפשרות שזה לא יהיה ככה. גאות ושפל. גאות ושפל. טוב, כמובן שזה יש הרבה... כמה בהתייחסויות מכל רצו ושוב אחד לרצו ושוב השני, תמיד צריך לדעת אם יש הבדלים או אין הבדלים, זה אותו בסיס או לא, בכל אופן. כלומר, מה אני מתכוון? שנייה אחת קצת אולי... לפני שנים די רבות הייתי בלב לאחים, קצת. אני קצת מצנן את הייתה משפחה שעזרנו בברוך השם באמת התקדמה רבות מאוד מאז. לפני שבועיים התקשר אליי הרכז של לב לאחים, אני כבר שנים לא בקשר איתם, אבל בכל אופן. אבל שמע, באתי שם, ראיתי אין טלוויזיה בבית. אחרי שהם הוציאו, כמה שנים. טוב, אז דיברתי איתו, אמרתי לו, מה קורה פה? חוץ מכל מה שהציבור החרדי, לא ציבור החרדי, אדם אחד חרדי שהוא בעצם גרם לכל הירידה שלהם, מנהל בית ספר שהוא בעצם ממש בידיים הרס את הבן שלהם ועשה אותו חילוני גמור וגם דרדר את כל המשפחה בגלל אותו מנהל בית ספר. זה כבר לא, זה לא ענייננו פה. בכל אופן, לא אמרתי, תראה, כתוב ברב נחמן, ברסף כתוב ככה, יש כל הזמן מה שנקרא אצלנו ברצו ושוב. והרעיון של רצו ושוב הוא שהקדוש ברוך הוא עושה שירדו יותר למטה, יורדים למטה שיש שם אוצרות יותר טובים. אז מילא אדם יורד בדרגתו הרוחנית, הוא אמר את זה. הוא אמר. אז הנה, אז עכשיו אני יורד בדרגתו הרוחנית, אבל אני... אז הוא מקיים את זה. אז הוא מקיים את זה. בכל מקום שיהודי נמצא שם. כן, בדיוק. כתוב גם שזה היה לא הקים, אז הוא מקיים את זה. איך מה כתוב? לא הקים, אז הוא צריך לאכול כדי שיהיה קיום. הלויקים? לוקים, מלכות. כן. לקיים כדי שיהיה... כן, מצווה, יש מצווה דאורייתא של להלקות... אין בן דוד בא אליי בדור שכולו חייב, כן, אני רוצה כן. לזכות להביא בן דוד. אז מילא הוא אומר שאני בטוח שאני אעלה בחזרה, אבל לקרוא את זה הירידה שלי כרגע. בסדר. שבע יפול צדיק וקם. כן. אחד התנאים. זה באמת אותה סוגיה שפה, זה ממש אותה סוגיה שפה. אז טוב, אז אני רק אומר שבאמת זו סוגיה שצריך ללמוד את הרוצה ושוב, את המשמעויות שבדבר ואת המהלך שבדבר. אבל לפחות הוא חשוב בירידה לצורך עלייה. בסדר, זה דבר גדול, לא? מה זה? באילן הגוילין כתוב שם ירידה לצורך עלייה, את כל עלה בסולם שם וירד קצת. אז טוב, זה סוגיה כמובן. עכשיו, מכיוון שידוע לנו שכל השפע של הקדוש ברוך הוא בעצם דרך מידת היסוד, כידוע. זה הסדר. אז היסוד הוא הולך ברצו ושוב, זה הכלל. ומפה, המשנה הזו, מבחינת הסדר הספירות, זה מבחינת היסוד. ביסוד יש את הרצו ושוב. וכמובן זה מתחיל במוח. במוחין, שם יש את הרצו ושוב. כי היסוד הוא תוצאה של המוח. היסוד הוא... אין לו חשיבות עצמית. כל זה, מה שהולך במוח, זה נגלה למטה. אז ממילא, זו הסוגיה של הרצו ושוב. הזוהר, בתיקון הזוהר כתוב שיהודי שלא מתנדד בתפילה, זה... יש בעיה איתו, הוא ברוצה ושואף. כל ההתנהלות בתפילה מגיעה מזה שאדם חי, זה נקרא חי הרי, אז הוא חי, אדם שחי, היסוד נקרא חי כידוע. אוי יוסף חי. ההגדרה חי זה מידת היסוד, אז מידת חי זה ברצו ושואף. אדם שלא מתפלל, שלא מתנדד בלימוד תורה בתפילה, אז הוא צורך חיוב. צורך חיוב. שמע דמה של להפך. כן, אם אדם מזה, אבל בלימוד בפחות. הזוהר אני חושב אומרת על הלימוד, אני לא זוכר בדיוק מה אומרת על הלימוד, על התפילה, אבל... 18 זה הצד שלנו, סתם בתפילה. כן, אבל בכל אופן אנחנו רואים ש... זה האישה ניצבת עם מחלות. רק שלא יתמודד עם ראש ריק. הם פעם ככה אמרו שהיה איזה רבי שאמרו לו שהיה איזה ספק על איזה ילד, אם הוא יהודי או גוי, היה בחדר. זאת אומרת, העמיד את כולם שהתפללו, אחד עמד כמו... זאת אומרת, החוצה. לא שייך. כן. בעומק יותר זה... מעמד הר סיני, כתוב...
כן, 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 ויענו הלכו לאחורי מבית מיל, אז מזה... כן, ויענו מרוב. גם אותו עניין. כן, לא, מה זה? כתוב שמזה נכנס... גם? זה גם אותו עניין? ודאי, ויענו מרוב. שמזה נכנס העניין שבלימוד. איך אתה מתנהל בלימוד? מאיפה קיבלת את זה? כן, ודאי, זה ממעמד. הלימוד הראשון. מהסיני, כן. ביתר ביאור, שאתה אומר שגויים לא עושים את זה, זה מה שכתוב בצורה הזה שהזכרנו, אבל בצורה יותר ממוקדת. אני לא זוכר לשון חז"ל אני מבין לשון חז"ל, התכוונתי לשון חז"ל אחרי, כתוב כל מי שאין לו דעה אסור לרחם עליו. כתוב ככה, הסדרה אחרי אין לו דעה, חסר לו בכוח הדעת. הדעת, כידוע, הוא הכוח המביא את הכוח ליסוד. באריזה מפורש בדיוק, את חלקי המוח שיש בקיצור, בדרך הטוב יש דעת, ובדרך הרע אין דעת. הפרטים מפורשים בסוף הספר עץ חיים, אבל בכל אופן ככה מבנה. אז בכתוב, מי שאין לו דעה, סימן שהוא מגיע מסתרה אחרי. אז אסור לרחם עליו. אז הדעה היא עושה את הרצון והשוב. אז בקיצור, מה שעם ישראל הוא ברצון והשוב, זה לא מדין מידת היסוד, זה מדין הדאו. שהדאו עושה את הרצון והשוב. זה צורה יותר ממוקד. אז בכל אופן אנחנו חוזרים לענייננו, אז הרצון והשוב הזה כמובן צריך ללמוד טוב, ובאמת הפסוק 7 יפול צדיק וקם, הצדיק הרי זה היסוד. אז זה הולך ברצון ושוב כמה פעמים בגלל זה 7 יפול צדיק וקם. אז זה בסיס הנושא שרצון ושוב, זה הבסיס, ככה הדברים בנויים, ככה שבע בנוי. פה עכשיו הגויין מפרט קצת, מרחיב את הנושא הזה של רצון ושוב, מה שנקרא רצון במטטרון ושוב בן אוריאל. שני שמות של מלאכים שהם בעצם האחראים על הסוגיה הזאת. אז הגויין מרחיב, אז אנחנו לא מבינים את הגויין. עכשיו, צריך לדעת כלל, הקדמה קצת. המבנה תמיד חוזר. כלומר, פה הגויין יתחיל לדבר על ארבעת החיות, ארבעת המלאכים, אוריאל, רפואל, מיכאל, גבריאל. מימני מיכאל, מתמוני גבריאל, קריאת שמע מתארים. אז יש 4 מלאכים, כן? יש, עכשיו, 4 המלאכים האלו הם מכוונים כנגד 4 חיות שבמרכבה, שכתוב ביחזקאל, שעם ישראל הלך בסדר הדגלים שהלך במדבר, הלך כנגד המעשה מרכבה, כנגד 4 החיות, שיש 4 מלאכים ממונים על כל קבוצה, כן? שמות המלאכים, כידוע, מימיני מיכאל, משמאלי גבריאל, מלפני אוריאל, מאחורי רפאל, והראשי שנת כן. הראשי תיבות של זה, באמת יש 5. אמנם אנחנו אומרים 4, אבל יש עוד אחד שנקרא נוריאל. וזה ראשי תיבות נקרא ארגמן. אוריאל, רפאל, גבריאל, מיכאל, נוריאל. זה הסדר. יש 4 ועוד אחד מעליהם. כשכתוב נוריאל, לא כתוב אוריאל, אני זוכר. לא. אז כן, כתוב ארגמן זה 5 הרי. אוריאל, רפאל, גבריאל, מיכאל, נוריאל. איפה שכתוב? בקריאת שמע למיטה. לא, בקריאת שמע, כן. לא, אבל תמיד בקבולה יש פה, אבל לשמחתנו... רוב המקומות זה כתוב אוריאל, אבל יש מקום אחד היה כתוב נוריאל ולא היה כתוב אוריאל. נכון, כי בפשטות לא... בדרך כלל לא עושים עוד אחד, אבל בזוהר הרבה פעמים כתוב את העניין של ארגמן, בגויין, זה סוגיה של ארגמן, ובאמת, הרבה זה היה קשה לי, מה הולך פה? אנחנו יודעים שיש 4. אני בקריאת שמע אומר רק 4, לא אומר 5. לא אומרים על ראשי שכינת כן, לא... נכון, ולא אומרים את השם הזה הנוסף. אז מה המיקום המדויק של המלאך הנוסף הזה? אז פה הגויין פותח את הנושא הזה. הרווחנו. מעניין בארמית, הוא קוראים לזה נו, אז... בדיוק, הגויין בעצמו אומר את הדבר הזה. כן. כן, אבל פה הגויין יותר מפרש את הנושא הזה, מה זה העניין של המלאך הזה. אז עכשיו ככה, כשאנחנו מדברים פה, אז ככה. המבנים הם תמיד חוזרים. כל הנידון הוא כמה יותר דק הנושא. כמה יותר דק ועדין יותר עליון. ככל שיותר עליון הוא יותר זך. זה הכלל. כלומר, הסוגיה של החיות שיחזקאל ראה,
מה שכתוב ביחזקאל שהוא ראה את החיות זה בעולם היצירה. כלומר, יש לנו מאצילות, בריאה, יצירה, עשייה. כל מראה יחזקאל זה בעולם היצירה בלבד. כתוב כמראה, כתוב שם כמה פעמים שהוא ראה דמות מראה, כעין החשמל, כן. אז כל זה מראה, כי זה הכל כעין. כלל. לא, זה כעין, אני חושבת כלל, אבל הכל כעין, והוא ראה דמות כמראה. אז לא, בתחילת התיקונים אומר שזה הכל, עולם היצירה זה בעצם זה עולם נמוך מאוד לעומת איפה שאפשר להיות בכל אופן. אז זה כל מה שהוא ראה בעולם היצירה, כמו חותם, שהוא ראה חותם מחותם. החותם הראשון זה האצילות, והוא ראה, וזה החתים את עולם הבריאה, ועולם הבריאה החתים את עולם היצירה, אז הוא ראה את החותמת של החותמת. השתקפות. פחות מהשתקפות. השתקפות אתה רואה את הדבר מאחורי זכוכיות. פה זה חותם מחותם. אז זה, אני לא זוכרת כרגע, בדיוק שם זה כעין מראה, משהו כזה. אתה אומר, אתה אומר כאן? אולי כן חשמל, אבל לא, זה עוד דבר. ההשתקפות הזו היא גם בשאר העולמות? זאת אומרת שהעולם שמלפניו רואים חותם מתוך חותם, מה שיש מלפניו? מאצילות לבריאה חותם. מבריאה ליצירה חותם מחותם. כמראה הקשר, הכל כמראה, שנייה אחת. כמראה אש ביתלה. והער כי אין חשמל כמראה אש ביתלה. הכל כמראה בקיצור. כן מראה הנוג הסביב. זה לא זה מראה של הנוג. כמראה אש, הכל כמראה. טוב. עכשיו, אז גם זה דבר שלקח לי שנים להבין, ליישב את הסתירה. אז החיות שכתוב ביחזקאל זה בעולם היצירה. יש מקום אחר שהגויין אומר שהחיות האלו, 4 חיות האלו, הם במויכין של עולם האצילות. הרבה יותר גבוה. החיות, ועושה שם חשבונות של כל הזה, במקומות הכי עדינים. אז כל פעם לא הבנתי מה זה, זה... יצירה או אצילות. או יצירה, או... זה אפילו לא אצילות, זה הכי עדין שם, במה שנקרא מויכין סימסוי. בחלקים של המויכין סימסוי, בחלקים של המוח, של אריך דאצילוס. בקיצור, זה מקום הרבה יותר גבוה. איך זה... איך אתה לוקח אותם צוקים ואתה רואה שזה אותו ככה? ממש, כל המרכבה של יחזקאל נדרשת על היצירה, שזה מה שכתוב בתיקוני זוהר, שזה מה שיחזקאל ראה, ואת אותם פסוקים פתאום לוקחים במקומות הרבה יותר גבוהים. יש גמרא. מה? יש גמרא ל-500 שנה, זה מלמעלה מזה, על ראשי החיות. יכול להיות שמה שהוא דיבר זה יותר, על החלק היותר נמוך של החיות. נכון, אז איך לוקחים את כל הפסוקים שלו ופתאום מדברים על זה על ראש האצילות? זה אותם פסוקים. מגיעים עד רגלי הכיסא, שמעת אותו. רגלי הכיסא זה סוף עולם הבריאה. עולם הבריאה נקרא הכיסא, עולם הכיסא. אז רגלי הכיסא זה יצירה, זה בדיוק אותו מקום. כן. אז סוף דבר, התשובה היא שהכל הולך באותם מבנים. היצירות היא חותם של הבריאה, והבריאה חותם של האצילות, אז ממילא אתה מבין מה יש באמת למעלה. אז ממילא באמת כל אותם פסוקים זה הולך גם על ראש עולם האצילות גם כן. וכמובן שם זה הרבה יותר דקות, כי שם מדברים על הכיסא, זה חלק מחלקי המוח. כל הכיסא שם וכל הפרטים כבר נכנסים לחלקי המוח שהם בנויים במבנה הזה. זה סדר הדברים. אז בכל אופן, פה שהגויין מדבר ברצו ושוב, שהרי הפסוק רצו ושוב מדבר ביחזקאל. אז מכיוון שהוא מדבר ביחזקאל, אז בהכרח מדבר על עולם היצירה. הרי זה המיקום שאנחנו נמצאים. אז כל הגויין פה ידבר על מראה יחזקאל שזה בעולם היצירה. תחשבן מאליו מה שיש בראש עולם האצילות, שזה מוריד את השפע ברצו ושוב, עד שזה נגלה באצילות בריאה יצירה עשייה. זה סדר הדברים. אז בכל אופן, אז ככה. כשמדברים על המלאכים האלה שנזכרים, אז המלאכים המיקום שלהם זה בעולם היצירה. ומזה אתה מבין מה שיש למעלה, והמלאכים האלה אין להם שליטה במקומות כל כך גבוהים. המלאכים האלה שהזכרנו, הם בעולם הבריאה ויצירה. זאת הסוגיה. כשכתוב שמוישה רבינו אמר
שהקדוש ברוך אמר שהנה אנוכי שולח מלאך לפניך לשמוך בדרך ולהביאך למקום אשר הכין אותי. ישם לך, וכולי, אל תמר בו, וזה המלאך הזה מהתיאטרון שכתוב פה, זה מלאך של עולם הבריאה על גבול היצירה, כמו שנראה בהמשך. כלומר, הקדוש ברוך אמר, אני עכשיו לא לוקח אתכם לארץ ישראל, אני שולח את המלאך. כלומר, שזה עובר מההנהגה של עולם האצילות, עובר להנהגה של עולם הבריאה היצירה, זאת ההנהגה שתהיה בכניסה לארץ. משה רבנו לא הסכים לקבל אותו, אז הקדוש ברוך חזר להנהיג עד שנכנסו לארץ. וכשנכנסו לארץ, אז יהושע אמר, אז בא המלאך ליהושע, זה היה אותו מלאך, והוא אומר, אטו בוסי. אטו בוסי, כלומר, משה רבנו לא הסכים לקבל אותי, אז אני לא יכולתי להתווכח עם משה רבנו, אבל משה מת, הקדוש ברוך הפסיק את ההנהגה הישירה, וזה הולך על ידי המלאך הזה. וזו ההנהגה. אז כל ההנהגה שהייתה באמת מזמן יהושע הייתה ההנהגה של המלאך הזה. ודיברנו על זה לפני שנים רבות מאוד, זה נקרא בסוד הייבום. לא יודע מי שזוכר, מי שהיה, זה כל סוד הייבום, זה דרגה הרבה יותר נמוכה. אדיר במנוחה. אדיר במנוחה זה גדול. בדיוק כתוב בספר, זה הכל בסוד הייבום. ולעתיד לבוא, כלומר כל הבתי מקדש שנבראו, שנבנו, הבתי מקדש הראשון, השני, הכל, זה בסוד המלאך הזה. זה כל הסיפור. ולעתיד לבוא, שהקדוש ברוך הוא יבנה מיש, זה שהקדוש ברוך הוא מחדש ילך עם המהלך של, לא של המלאך, של המלאך הזה, אלא ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בכבוד ובעצמו. זה בגלל חטא הרגל, כן? הכל בגלל חטא. ולמה הוא שאל אותו, לנו עם מצרנו, והמלאך? כלומר, לפי פשט הדברים, לפי פשט הדברים, הפשט הוא... בגלל אחר. הפשט נשאר פשט, כן. זה לפי פשט הדברים. על דברי תורה באתי. כן, כן. כל מה שחזר לו. הוא שואל על דרך הסוד, מה התחדש בו בזה שזה המלאך הזה. בהחלט יכול להיות שאמר לו עלינו את המתארים, כלומר, האם אתה בעצמך רוצה להנהיג וממילא זה היה כאילו על חשבון הקדוש ברוך הוא, על חשבון ההנהגה המקורי? האם אתה בא לעזור לנו לקראת זה שהקדוש ברוך הוא יבוא, או שאתה בא בעצם להוריד את הדרגה שזה לא יחזור אי פעם? ככה הצפה. טוב, בכל אופן אנחנו חוזרים לענייננו. אומר הגויין, ודברו בהם הרצון ושוב שורה שנייה מלמטה, פירוש. אף על פי שאמר לאל כי אין סוף מצד המלכות. אז שנייה, עוד עניין. יש סדר השתלשלות העולמות. באופן עקרוני זה הולך סדר של אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. מעל עולם האצילות יש עולם שנקרא אדם קדמון. אדם קדמון. באמת, בינו לבין האצילות יש עוד כמה פרטים שזה לא כרגע ענייננו. בכל אופן, אז לענייננו יש אדם קדמון ואחרי זה אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. הכלל הוא שהחלק התחתון של העולם העליון יורד לראש העולם התחתון ממנו. כלומר, המלכוס זה אדם קדמון, המלכוס זה הספירה התחתונה של אדם קדמון יורדת לתוך עולם האצילות. זה סדר הדברים. וכתר, בדיוק. מעל אדם קדמון יש אין סוף, מה שנקרא אין סוף. מעבר לחלל, אז יוצא אין סוף אדם קדמון, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. זה סדר הדברים. כל העניין שהאין סוף ייכנס לתוך המערכת. אומר הגויין, ודברו בהם ברצו ושוב פירוש. אף על פי שאמר לאל כי אין סוף מצד המלכות דאדם קדמון מתייחד בהם. איפה? בעולמות אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. אז אין סוף זה כביכול הקדוש ברוך הוא. מצד המלכות דאדם קדמון, זה החלק התחתון של אדם קדמון, מתייחד בהם. אז אמרו דברו הוא מלכות דאדם קדמון. למה? יש כלל, הדבר, המילה דבר זה מבטא מלכוס. דיבור זה מלכוס, יש אמירה ויש דיבור. דיבור זה מלכוס, זה הכלל. ידבר עמים תחתינו, זה ינהיג, ינהיג זה מלכות, דבר אחד. אז אמרו דברו הוא מלכות דאדם קדמון, בהם בספירות, ברצו ושוב שאין יכולת להשיגו. כלומר, זה בא והולך מיד, ועל זה אמרו בזוהר, מתי ולא מתי, כלומר, הוא בא ובורח.
וכן בעתיק של כל העולמות. עכשיו, לפני עולם האצילות, שהמלכות באדם קדמון יורדת לתוך ראש האצילות, אז הכתר הזה, הכתר של עולם האצילות, שזה החלק העליון ביותר בעולם האצילות, הוא מורכב משני חלקים, שנקראים עתיק ואריך. עתיק הוא שהוא מועתק, כלומר שהוא בורח. זה המלכות של המלכות של העליון, בדיוק, המלכות שלה כשיורדת לאצילות. אז הכתר הזה, שם זה המקום שנכנסת המלכות של הפרצוף העליון יותר, נחלקת לשני חלקים, לעתיק ולאריך. עתיק זה החלק שבורח למעלה, ואריך זה החלק שמתגלה למטה. זו הסוגיה פה. אז הוא אומר, וכן בעתיק של כל העולמות, כלומר בכל העולם, ביחס לעליון, אז יש לו עתיק, שכן אמרו בזוהר, והחיות רצו ושוב, רצו בשם של המלאך שכתוב פה, ושוב בשם של המלאך השני שכתוב. פירוש, כך כתוב בזוהר. מה זה קשור למלאכים האלה? שגימטריה רצו ונויין, וגימטריה ושוב המלאך השני שכתוב פה. אז רצו ושוב, ולעניין ברצו ושוב זה על ידי המלאכים האלו שהם השמות האלה שכתובים פה. שגימטריה שקאי, שניהם ביחד גימטריה שקאי. מתת לבד שקאי, לא? סליחה, כן. מתת שקאי. זה גם גמור שאומרת את זה. שכשמי בקרבו, שמי, השם של הקדוש ברוך הוא במהלך הזה. שם שקאי בו. אז אל תמר בו, אל תמירני בו, אל תחשוב שזה הקדוש ברוך הוא. מכיוון שאז הנהיג המלאך הזה, אז היה אפשר לחשוב שזה הקדוש ברוך הוא. אל תמר בו, אל תמירני בו. אומנם שמי כשמו, אל תמירני בו. אז זה מה שכתוב. רצו ושוב, שגימטריה שקאי. והעניין. שדלת חיות, איזה דלת חיות שיחזקאל ראה? הן דלת אותיות הוויה שביצירה. הרי שם הוויה, שם י' כו' כ', אז בעיקרון הוא בעולם האצילות. אבל מכיוון שהמבנה הזה חוזר גם לעולמות הבאים אחרי זה, אז מהאצילות לבריאה, בריאה יצירה, אז בכל עולם יש שם הוויה. אז בעולם היצירה יש שם הוויה. אז י' כ' ו' כ' זה 4 אותיות, אז, וזה הארבע חיות. הארבע חיות הן דלת אותיות הוויה שביצירה, שהן דלת פרצופים, כלומר זה אבא ואמא, זר אנפין ונוקבה. כן? י' כ' ו' כ', הרי זה, בכל מקום זה 4 הפרצופים. אבא, אמא, זר אנפין, נוקבה. ומתת הוא על גבם מסיתא דכתר. כלומר, אני לא יודע בדיוק את הקצב, אני צריך להאט, או שזה בקצב בסדר. ממשיכים, זה בסדר. רבותיי, אתם עושים ראש. פחות או יותר. י' כ' ו' כ' זה חוכמה בינה, זה אנפין נוקבה שבכל פרצוף. י' חוכמה, ה' בינה, ו' זה אנפין, ה' אחרונה נוקבה. אז מילא זה י' כ' ו' כ'. עכשיו יש כתר. זה הקוצו של י'. אז הקוצו של י' אין לו עוד, זה רק קוץ של י'. אז ממילא, הארבע חיות שבעולם היצירה או בכל עולם זה י' כ' ו' כ'. זה 4 החיות. יש עוד קוצו של י' שזה עוד מלאך. זה המלאך הזה שקוראים לו נוריאל, המטטרון. זה הנושא כאן. עוד מעט. אז ברשותכם אני חוזר שנייה לשורה החמישית מלמעלה. והעניין שדלת חיות הן 4 אותיות, הוויה שביצירה, שהן דלת פרצופים. ומתתו על גבם מסיתא דכתר. כלומר, הכתר של 4 החיות, שהם אוריאל, רפאל, גבריאל, מיכאל, אז הכתר שלהם זה מלאך מתת. והוא נחלק לשתי בחינות, מכיוון שהוא הכתר, אז כמו שאמרנו, הכתר עצמו נחלק לשני חלקים, אחד מצד אריך אנפין ואחד מצד עתיק. שאריך אנפין יורד למטה ועתיק מעלה אותו למעלה. אז הוא אומר ככה, ומצד אריך אנפין הוא גם כן בבחינת חיות. לא, זה טעות פה. זה הנוסח אחר, הוא הנכון. אז מצד אריך אנפין הוא גם כן בבחינת חיות. כלומר, לא רק 4, אוריאל, רפאל, גבריאל, מיכאל הם חיות,
אלא האריך שיורד הוא גם חיה. איזה חיה? אז מוסיפים עוד אחד. בסוד ארגמן, שזה נוריאל שנוסף, אז יש לנו כבר 5. אז זה חוץ ממתת. לא, מתת זה הנון. נוריאל. זה נוריאל, בדיוק. עוד מעט נראה, כתוב שזה רצון נוריאל. חלק לשתיים. עוד שנייה. עכשיו, ומצד עתיק הוא נעלמים, אז בעצם מתת הזה הוא כולל את כל הכתר. אז המתת הזה הוא כולל 2 חלקים. חלק לשניים. הוא בעצמו מטרון ונוריאל. אז מתי הוא נקרא בשם מטרון, מתי הוא נקרא בשם נוריאל? אז הוא אומר ככה. ומצד עתיק, שזה החלק שנעלם, הוא נעלם מהם. אז הוא נעלם מהם. ושם הוא בסוד כשמי, פירוש מלכוס דבריה. כלומר, שם זה תמיד מלכוס. זה הגדרה של מלכוס. כמו כתוב, ברוך שם כל מלכוס. שם זה הגדרה של מלכוס. אז שמי, ושם הוא בסוד כשמי, פירוש מלכוס דבריה. הרי עולם הבריאה הוא בדיוק מעל עולם היצירה. אז שמי, מלכות הבריאה בקרבו, שזה גם גימטריה שקאי. אז ממילא יוצא ששקאי, שזה מטטרון, זה החלק זה החלק העליון. זה החלק העליון. זה החלק, בדיוק. ומסיתרי דארגמן, כלומר שהוא כן נחשב בחיות, כלומר מסיתרי דעתיק, אז הוא לא נחשב, כי הוא לא יורד למטה, אבל החלק שכן, מסיתרי דארגמן נקרא נוריאל, אז לכן נקרא מה שכתוב רצו הוא נוריאל שהוא רץ למטה, נוריאל, והשום מטטרון זה אותו אחד, אז שוב מבחינת עתיק, אז הוא נקרא מטטרון, כשהוא מסיתרי יורד למטה הוא נקרא נוריאל. זה גם וגם, למה זה... זה גם עתיק וגם עריך, למה זה... נכון, אז זה ברצו ושוב, או זה, כשהוא יורד למטה הוא נקרא... הוא לא למטה, יש גם עתיק וגם עריך, למה צריך להגיד שזה עולה... אבל המהלך של הרצו ושוב, מי מפעיל את זה, מי מפעיל את זה? כשזה פועל זה לא פועל, כשזה פועל זה לא פועל. זה לא מדויק להגיד שזה לא פועל, זה לא פועל, הוא מריץ אותו ומחזיר אותו, זה אותו מלאך שעושה את שני הדברים. אבל כל דבר אתה צריך לבטא אותו בשם מסוים. אז את הפעילות הזו... זה לא שתי פרצופים נפרדים? מי? נוריאל ומתת לא, אותו מלאך. לא, עתיק ואריך. עתיק ואריך, עתיק ואריך זה לא מלאכים, עתיק ואריך זה... לא, תלוי באיזה מקום הם נמצאים, אתה אומר שאם זה בעולם היצירה, זה כן מלאכים. מלאכים מנהיגים את זה. זה שם עתיק, שם אריך זה... איזה ספירות של העולם הזה? איזה ספירות של העולם של מה זה? יצירה? כן. כל מקום יש לו עתיק ואריך שלו, השאלה היא איזה מלאך מנהיג אותו. אז זה גם מלאך, לא? 10 ספירות האלה זה מלאך... לא. זה מקום. זה מקום. עולם זה מקום. מי מנהיג את המקום הזה? מלאכים. ומסית, אז זהו. בקרבו זה שי. בקרבו, בגימטריה שי, עשר ד'. זה גימטריה שי, אז אולי זה מאוד הבטויות. נכון, אתה צודק. טוב, אז זה יכול להיות... כנראה שעוד 4 אותיות ועם הכולל. אז ולכן אמרו והחיות רצו, מסית את נוריאל. לא, אם הוא אומר 2 גרשאים, אז זה מראה. פירוש כי מלכות לבריאה בקרבו, יש 2 סימן כזה. אז זה מראה שזה יקבל גימטריה. הלבוש של שקה, מסית את האגמן נקרא נוריאל. ומסית את הבריאה, שזה בריאה שהיא מעל האצילות, כלומר מעל היצירה, ומסית את הבריאה נקרא מתת. ששמו כשם רבו, כי בריאה, אז היא מצטרפת יותר לאצילות. אז זה מה שכתוב, שמו כשם רבו, אז הוא מתקרב. כן. ולכן אמרו והחיות רצו מסית את נוריאל, ששם יכולים להשיגו, שזה רץ למטה, ושור מסית למתת, כי אין יכולים להשיגו. ורצו ושור שניהם גימטריה תרי"ג, רוצה לומר עם התיבות. כי מסתרי, בגלל זה באים תרי"ג מצוות, טהור וטמא כידוע, טהור זה מאיר, צוהר, מלשון צוהר, וטמא שזה סתום, זה נסתם. ואם תוסיף זין מצוות דרבנן, כנגד זין תחתונים דעתיק שמתאמשים בו, כי גם חלק קטן מעתיק, הרי אמרנו שאריך יורד למטה, ועתיק למעלה, אבל יש משהו מעתיק שגם יורד, כנגד זין תחתונים דעתיק שמתלבשים בו, אז שנקראים דרבונון,
אז זה נקרא שנקראים דרבנן שם מסיתא דמלכוס, כי המלכוס הכי תחתונה, אז בעצם זה מגיע מהמקור הכי למעלה מעתיק, אז יהיה בגימטריה כתר, אז בצירוף, זה יהיה הכתר, והן טרח עמודי אור, זה מושג טרח עמודי אור, שהוא כתר, לכן זה נקרא כתר, תר"כ, שהכתר הוא אור כדלקמן, אז זה המבנה. אז לסיכום הדברים, פה ממש אמרנו היום את המבנה, את הסוגיה של דברו בהם הרצו ושוב, שזה מתחלק לעתיק ואריך, שהם השורש, כלומר שבכתר, הכתר עצמו נחלק לחלק שמוריד וחלק שמעלה. אז כמו שאמרנו, כל הרצו ושוב בסופו של דבר זה ביסוד. אבל מכיוון שהיסוד הוא בקו של הכתר, והכתר הוא בעצם מוריד את הדברים, אז הוא מוריד ומעלה, מוריד ומעלה. מי האחראי להורדה ולהעלאה הזו? עתיק ואריך. זו הסוגיה. אז למדנו את הסוגיה. המשמעויות. מכאן נולדה חדשה בעזרת. לגבי השם שין, שכתוב על כתר, כתוב בגמרא על יראה לו קישה של תפילין. זה קשור לשין של שקי, כן? זה מפורש, ואחר כך זה משקה, יש משקה. אז פה הוא כותב בדיוק על החלק בסטרא דקתר. נכון? השתי ודאי נמשכים על הכתר. עכשיו, למה הקשר יוד נמצא בקשר של התפילין של יד? כי היוד זה טיפה שמגיעה לנוקווה, והתפילין של יד זה הנוקווה הרי. אז השין מהמויכין מגיע לנוקווה. הטיפה מלמעלה מגיעה לנוקווה, אז לכן היוד זה בתפילין של יד. כתוב בזוהר שהמלאך הזה הוא היצר הטוב בעצם, הוא שולט בששת ימי החול. בששת ימי החול, זה כתוב בהקדמת תיקוני זוהר. בשבת, הפוך, עולים לאצילוס. אז יש קשר ישיר עם השכינה